דלות בשבילי זה מותג, מותג חזק מאוד. זה מתבטא בתפקיד שלי ביום יום דרך שיתוף הפעולה, האווירה הביתית, הצוות המדהים שלי. מי שצריך לעבוד בדלויט צריך שיהיה לו כזה לב, וזה דלויט בשבילי. אנשים פה. אני ממש נהנית כל יום להגיע למשרד. דלויט מעודד למצוינות, וזו סביבה שכיף להיות בה. זה מרגיש לדבר באותה שפה. אני קמה בבוקר, ואני מאושרת לבוא למשרד. אני נהנית לראות את הפרצופים המחייכים. לי זה מקום לרוץ בו ולמרחקים ארוכים. כי זה פירמה מאוד נחשבת. ארגון בינלאומי. כי זה מקום של מצוינות. אני לומדת כל יום משהו חדש. אני נפגשת עם המון חברות בשוק. אתה לומד המון דברים בזמן מאוד קצר. אני מרגיש שאני עושה דברים מעניינים ודברים משמעותיים. למדתי פה המון. העבודה בדלויט תורמת לקידום האישי שלי, בהתפתחות המקצועית, בהתפתחות הבין אישית. מבחינת האישיות, דברים שעשיתי, התמודדתי. אני חושבת שזה מקום מדהים שנותן לי להתקדם. דלויט בשבילי זה המקום שבו הגעתי את אשתי. זה בית. כיף. אני מרגישה ממש גאווה. בית ספר. זה שמחה. התפתחות ולמידה. אנרגיות, עניין, מוטיבציה. זה כוח, עוצמה. בית. יצירתיות. הזדמנות ובמה. חם, תורם. ביי. סיבור הצלחה מחולל שינוי. ביי, את כולם אומרים, לא?